בסדר? מחדש את הטבלה הזאת. את הטבלה הזאת. אז יש לנו מספר ההזמנה של הלקוח, היא עוזרת לי להבין למי ההזמנה שייכת. פל, למשל במקרה הזה זה לאגריקל, פל TM יהיה לטמבורד, ולמשל פל TS יהיה לטיבשטיל. בסדר? ככה אני יודעת למי ההזמנה הזאת שייכת. הרבה פעמים הלקוח, אני מבקשת הזמנה מסוימת והוא מפצל אותה. הוא לא שולח לי את כל ההזמנה ביחד, אז הוא מוסיף לה אותיות. אז ה-A למשל זה המכולות הראשונות שיגיעו. אתה רואה, יש פה 2607, זה, פה למשל פל זה לאגריקל, 26 שנת 26, הזמנה של יולי, בסדר? אז הוא פיצל אותה, אתה רואה? פה, אז A זו ההזמנה הראשונה שהגיעה, אחר כך יהיה B שתגיע, ופה זה כבר יהיה C, הוא יקרא לה כשהוא ישלח אותה, בסדר? אז זה למשל הזמנה מפוצלת. בהמשך יש לי את הקונסייני, זה תמיד יהיה אגריקל, תמיד, מי שרשום על השטר ניתן. בנוטיפיי פארטי הם רושמים לי תמיד עבור מי זה, למשל פה במקרה הזה, חלק מהפעמים זה אני, אפילו שזה לקוחות אחרים שלי, פעמים זה טמבורד, כי טמבורד למשל משחררים לעצמם, בסדר? פה סוג החומר וכמה טון מכל חומר, זה בעצם ההזמנה, מספר שטר מטען, מספר בוקינג לפעמים הם שולחים לי, בסדר? זמן יציאה של המכולה מהספק וזמן הגעה לפה לארץ. וכל ההתכתבויות קורות במייל. זאת אומרת שאני יכול כבר עכשיו להגיד מאיזה מייל זה אמור להגיע, ולחפש את המידע ולעדכן את זה אוטומטית. כן, בהחלט. עכשיו פה יש לך טבלאות של המחירים, בסדר? זה למשל המחירים שהתחלנו איתם את השנה. בהמשך יהיה פה מחירים חדשים. פה רשום מאוגוסט, זה יהיה מנובמבר. ובנוסף לזה, הם מעדכנים, יש פה כל מיני היטלים, בגלל המלחמה והתוספות דלק, יש כל מיני היטלים שנוספו השנה. אז כל ההזמנות עד מאי, למשל, זה היה ההיטלים שלהם, החל מהזמנה הזו של יולי, ההיטלים גדלו, אז אני תמיד שמה לי את זה פה, היא כותבת לי את זה במייל, אני שמה לי את זה פה כדי שזה יהיה לי אוקיי, אז אנחנו צריכים להוסיף בעצם כאילו לעמודה הזאת, במערכת שלנו, גם מחירים לכל אחד. כן, שיהיה יש לנו תוספות. אפשרות לבדוק, ותוספות, והערות גם, שיהיה לנו אפשרות להמשיך את המערכת. אוקיי. זה למשל אימריס, בסדר? אז גם פה זה מאוד פשוט מאימריס, בדרך כלל אנחנו מזמינים סוג אחד של חומר, אז זה מאוד פשוט, וזה בדרך כלל מכולה אחת בחודש. כל ההזמנות מגיעות לפה לאגריקל, אין פה מכולות שיוצאות ללקוחות. אז מספר הזמנה IMR של אימריס, 26 של השנה, ו-08 של הזמנת אוגוסט, בסדר? חומר 203 מגיע לנמל חיפה באוגוסט, 20 טון של החומר הזה, בסדר? גם פה הם העלו תוספות מלחמה וכאלה, והעלו קצת את המחיר, אז זה ההערות שלי כדי שאני אדע אחר כך לבדוק את החשבוניות. בסדר? אוקיי, איך את רוצה שנעשה את הקטע של ההבדל המחירים? פר... תראה, תמיד יש מחיר לטון שהוא, לרוב מה שקורה, הם לא מעלים מחיר לטון, הם מעלים בתוספות, אז אפשר שיהיה מחיר לטון קבוע, שיכול להיות שהוא ישתנה במהלך השנה, אבל הוא ישתנה פעם אחת, נגיד, במהלך השנה, או לא עכשיו... שיהיה אפשר לשנות אותו, זה לא רלוונטי. כן, במקרה הזה. וגם שלא ישנה אותו רטרואקטיבית, שישנה אותו רק מהתאריך שאנחנו נכתוב. בדיוק. אוקיי. בסדר? והתוספות, תוספות זה להזמנה, או איך אנחנו צריכים לחשב את זה, את התוספת? כן, התוספת היא למשל, תוספת אירו לכל מכונה. תוספת מחיר... תראה, כל אחד מוסיף אחרת, בסדר? כן. סתם לצורך הדיון קומפקפיט, יש להם... בוא נראה. אצל קומפקפיט פה לא מופיעים מחירים, אבל אצל קומפקפיט קודם כל כרגע פה מה שיש לי זה שני סוגים של הזמנות. שני תנאי מחיר. ואז יש לי בעצם שני מחירונים, מחיר לתנאי סיף ומחיר לתנאי אקסוורקס, בסדר? זה לא מצוין פה. אוקיי, זה חשוב. אני אחר כך בודקת את זה בסוף החודש. אז אני רוצה שזה כבר במערכת. סבבה. פשוט לי כרגע פה זה כבר יותר מדי, כי אני חושבת מכולה, אבל ברגע שה-AI ידע לעשות את זה לבד, זה יהיה מצוין שזה יופיע. בסדר? עכשיו, מעבר לזה שיש שני מחירונים, הם מתחדשים כל חצי שנה, לצורך הדיון, בסדר? כן. לעומת זאת יש לי את הספק הזה, שהמחיר משתנה מהזמנה להזמנה. אוקיי. לכל הזמנה יש מחיר אחר.
אז אפשר לעשות, שיזכור את ההזמנה, את המחיר של ההזמנה הקודמת, ומקסימום לשנות אותו. וישנה בהזמנה אני כן רוצה שהוא יזכור לי את כל המחירים, שלכל הזמנה יהיה את המחיר שלה, שהוא ידע לקחת מפה במייל, הוא כותב לי את המחיר, שהוא ידע לקחת מהמייל את המחיר ולהצמיד להזמנה. אוקיי. זה תמיד את לא, רגע, את שולחת לו מייל, זה כמו אצלי, את שולחת לספק מייל, אני צריכה 4, והוא שולח לך הצעת מחיר. נכון, אני מאשרת, אתה הוא שולח לי במקרה הזה. אז יש לי כבר במערכת שלי משהו שעושה את זה. אוקיי, זה במקרה של הספק הזה. פה יש פה ספקים שזה הזמנות שנתיות. פלבורה, אימריס, זה הזמנות שנתיות. אוקיי, בוא נעבור עליהם. אוקיי, מנו באימריס. אני משאירה את פרלייט אלאס לסוף, הוא הכי מסובך, בסדר? SMT זה ספק שאנחנו עושים ממנו הזמנה בערך פעם ברבעון. בסדר? של כל פעם 4 מכולות, אז ככה זה נראה, מספר ההזמנה, בסדר? מחירים, יש לי פה מחירים גם ב-FOB וגם ב-CFR, אני יכולה להחליט, לפני שאני שם ממנו הזמנה אני בודקת עם הסוכן שלי מה המחיר ל-FOB, ואז אני מחליטה מה יותר משתלם לי, בסדר? אז יכול להיות פה הזמנות ב-CFR ויכולים להיות פה הזמנות ב-FOB, בדרך כלל זה ב-FOB כי הוא מציג, כי אנחנו משיגים הרבה פעמים מחירים שיותר משתלמים. בסדר? אוקיי. גם פה, מספר הזמנה, SMT זה שם הספק, 0426 זה הזמנה אליי. SMT AB זה מכולה שיוצאת מ-SMT ישירות ללקוח באלבניה. היא לא מגיעה לארץ בכלל. בסדר? אוקיי. זהו, זה סוג החומר, כמה נכנס פה, פה נגיד חסר לי, אני צריכה להוסיף, יש פה מכולה אחת. בסדר? זה הזמנות סגורות שכבר היו. זהו. יכול להיראות כמו פלבורה, יכול להיראות כמו קומפקט פיטנדל. קוקומט זה ספק של קוקוס, זה מה שאמרתי לך שדיברנו עכשיו, אני שולחת לו בקשה, הוא שולח לי הצעת מחיר. פנטסטי, הכל במייל, תקשורת מייל. תקשורת במייל. מעולה. מה שיש לי תקשורת מייל, אני יכול לקרוא. הכי בעייתי שלנו זה פרלייט אלאס. אוקיי, בואו נתחיל לדבר עליו. יאללה. פרלייט אלאס, אני שולחת לו הזמנות אחת לחודשיים, חודשיים קדימה, בסדר? העניין איתו שהוא הספק אחד הגדולים שלנו, בערך 10 מכולות בחודש אנחנו מזמינים ממנו, הוא לא מצליח להוציא את כל המכולות ביחד. או שלא תמיד יש לו את כל מה שאני מבקשת. בסדר? אז הרבה פעמים אני שולחת לו הזמנה, קודם כל הוא מפצל אותה ל2 או 3 הזמנות במהלך החודש, את ההזמנה שאני שלחתי לו, אז אני גם צריכה לעקוב מה קיבלתי, מה נשאר לי לקבל. וגם, לפעמים הוא לא מצליח לספק לי הכל, אז או שזה עובר לחודש אחרי, או שאני, אם אני כבר מעדכנת לו, זה כאילו בשיח שלי איתו במיילים, אבל כל הזמן יש פה עדכונים. בסדר? כל הזמן יש פה תוספות. זאת אומרת, כל הזמנה צריכה להיות מסוגלת להתפצל לכמה משלוחים. כן, צריכה להיות מסוגלת להבין מה קיבלתי ומה נשאר לי. בסדר? כי אם בסוף החודש אני רואה שלא קיבלתי את כל מה שרציתי, אז אני צריכה לדעת שאני בחוסר ולדאוג שאני או להוסיף את זה להזמנות הבאות וליישר איתו קו, או שהוא צריך לשלוח, או שאני מחליטה שאני מוותרת על המכולות האלה, או שאני מעבירה להזמנה הבאה. כל פעם זה משהו אחר. כל הזמן בשיח איתו במייל ולפי מה שיש לו. וואו, דשבורד של דבר כזה ממש יעזור לך. יש פה למשל, אני הרבה פעמים מאבדת את הידיים ואת הרגליים, כי זה כל הזמן משתנה. את רוצה שזה ישתנה אוטומטית, או שאת רוצה אישור שלך לפי המייל? לפי המיילים. נראה לי שבמקרה הזה אנחנו צריכים אישור שלך ידני. כאילו, תראה, אני אגיד לך מה, צריך לעשות את הכל לאט ובהדרגה, כי הטבלאות האלה הם כל מה שיש לי. אם משהו פה משתבש, אתה מבין מה אני אומרת? המטרה שלי היא לקחת לינק של הדבר הזה. אוקיי. הוא יושב בשארפוינט. אוקיי. לקחת לינק שיתופי, אוקיי. ושהוא כל הזמן יסנכרן, אך מפה ישאב מידע. אוקיי. אבל הנתונים יעתקו למערכת, ובאיזשהו שלב, גם אם לא תכתבי פה ותכתבי במערכת, זה לא יתעדכן פה. כי אני לא רוצה דו-כיווני. אני לא רוצה ליצור מצב שזה דו-כיווני. מה זה דו-כיווני? את יודעת מה, אולי כן, אני צריך לחשוב על זה. דו-כיווני זאת אומרת שאת כותבת את זה במערכת וזה מתעדכן באקסל. אני לא רוצה שזה, הקיצר, אולי כן, אני צריך לראות אבל שזה לא דופק את הנתונים במערכת עצמה. מבינה?
בסדר, בואו נחשוב רגע לאט לאט איך עושים את זה. אני רק, מה שחשוב לי זה א' או שלפחות בהתחלה אני אמשיך לעדכן פה רגיל ונעשה עוד משהו נוסף. כי אם מה שיש פה נעלם, אני עבודה. ברור. זה נכון לגבי כולם. כן, ברור. זהו. אלה מה זה פה בצד שמאל? בצד שמאל זה כל מה שכבר קיבלנו. אתה רואה למשל 2607, למשל סתם לדוגמה, באוגוסט. זה הדשבורד שלך ואת מעבירה אותו לכאן שהוא יתקבל? הוא נגמר, כן, בגלל שזה הרבה, אז אני לא שמה את זה למטה, אני שמה את זה בצד, כדי שיהיה לי מעקב על מה קיבלתי כבר. כן. שאוכל לבדוק את עצמי, בסדר? מה הדבר שהכי כואב לך פה? מה הדבר שהכי היית רוצה ש... היכולת ניהול של זה? כן, היכולת להבין, תראה איזה כמויות של חומר מגיעות פה, בסדר? אני לא יכולה לזכור תמיד בראש. כן. אתה מבין? לפעמים כשההזמנה הזאת בדרך, הוא כבר שולח לי מסמכים על חלק מההזמנה הזאת, וכבר אומר לי מתי יצא החלק השני, אתה מבין? זאת אומרת, מתוך 2 הזמנות יש לי כבר 3 הזמנות בדרך, ואני צריכה לזכור מה כבר קיבלתי. הוא כותב על כל הזמנה, הוא כותב את המספר הזמנה? על כל מייל? הוא לא כותב מספר הזמנה. אז מה הוא כותב? הוא כותב את המספר חשבונית שלו, אתה רואה? הוא שולח לי מסמכים, אנחנו יכולים... אני יכולה לעבוד לפי המספר חשבונית שלו. לפי המספר חשבונית, אז אני יכול להחליט שהמספר הזמנה שווה מספר חשבונית, שיחפש במייל את כל מה שקשור למספר חשבונית ויטען את הנתונים. אפשר? לעשות את זה. כן, אוקיי. בסדר? וגם פה הייתי רוצה שיהיה עוד כזה, בכלל, בכולם, אתה יודע שאני בוחרת באיזה שלב אני. הזמנה, מחכה לאישור, כמו שיש לנו בייצור, נשלחו מסמכים. לפי צבעים גם. כן. לפי צבעים, לראות מה צבענו. תראי לי למעלה את המחירים, חשוב לי. אוקיי, עכשיו פה, ככה, הספק הזה, יש לנו מחיר לטון, שהוא קבוע, סבבה? כן. ויש לנו 2 סוגים של הזמנת חומרים. אני יכולה להזמין מכולה 20 רגל, שהיא רק חומר גלם. אם תראה פה, נראה לך. כאן. כל זה חומר גלם. אם אתה רוצה לצבע לך את זה בצבע אחר שלך. לא כזה. לא. וכל זה חומר מודפח. אוקיי. אם אני רוצה רק חומר גלם, כמו פה למשל, אתה רואה? זה 25 טון במכולה של 20. אם אני רוצה הזמנה של 40, היא מכילה 20 טון של חומר גלם ועוד איזשהו סוג של חומר מטפח. בסדר? אוקיי. אז אצלו איך שהוא עובד זה שיש לי מחיר לטון, בסדר? נגיד פה זה יותר מסודר. בסדר? נגיד אם אני מזמינה את החומר הזה, אז הוא עולה לי 138 יורו לטון. אם אני מזמינה את זה, הוא עולה 126. זה המחירים של המטפחים. ועכשיו, יש לי מחיר למכולה 20 ומכולה 40. כולם עובדים ביורו? לא כולם עובדים ביורו. אוקיי. חלק בדולר וחלק ביורו. מי עובד עם יורו? מי עובד עם דולר? קומפקט ביורו. אינדסטריאל מינרלס ביורו. פלבורה בדולר. אימריס ביורו. פרלייטלס ביורו, SMT בדולר. קוקומץ לדעתי, זה ספק חדש לדעתי ביורו גם בדולר. דולר. אוקיי. עכשיו, אז קודם כל זה משתנה ממכולה למכולה. מה זה? המחיר? המחיר, הוא כל הזמן זז, בסדר? הוא משתנה כל הזמן. אתה רואה, התחלנו מהמחיר הזה, אחר כך המחיר של זה עלה לזה, אחר כך הוא ירד לזה, בסדר? מה הוא עושה? הוא מחלק לי בחשבונית, אם למשל בפלבורה יש לי מחיר לטון כולל הובלה ורק תוספות בצד של דלק וזה, פה אני משלמת את כל זה פה במחיר ההובלה, יש לי 2 שורות בחשבונית. בסדר? יש לי שורה של החומר, של החומרים, ולמטה יש לי עוד שורה נוספת. והמחיר בעצם משתנה כל חשבונית, או המחיר משתנה כל... כן, המחיר לטון לא משתנה, רק השורה האחרונה בחשבונית משתנה, לפי כמות המכולות שהזמנתי ולפי המחיר למכולה. אם למשל הזמנתי, אם למשל הוא שלח לי 5 מכולות, 40, אז הוא עושה את זה כפול 5. אוקיי. אם הזמנתי 3 כאלה ו2 כאלה, זה כפול 3, וזה כפול 2. זה הכל בשורה אחת. הוא מחשב הכל ביחד, עושה לי שורה אחת של הוצאות. אוקיי. בסדר? כאילו הוא נתן לי מחיר לחומר, והוא עושה לי את ההובלה הימית, אבל אני משלמת עליהם. אוקיי. בסדר? וצריך להיות
איך את עוקבת אחרי התשלום של ההובלה הימית? כשהוא שולח לי חשבונית, אני כשהוא שולח את החשבונית, יש שם את ההובלה. אז אפשר לעשות איפשהו גם, שנדע שגם זה יוצא. זה מעקב של זה. בוודאי, מהחשבונית, למשל נלי, בהנהלת חשבונות, היא לוקחת את הסכום הזה, ומחלקת אותו, מעבירה אותו, מעמיסה אותו על זה, אתה מבין? אוקיי. לצורך הדיון. זה חלק מהחשבונית, זה חלק מהתשלום שלנו. אוקיי. בסדר? זהו, אלה הספקים. מה עוד? זה בגדול. עכשיו, מה עוד יכול להיות רלוונטי? נראה לי שזו נקודה טובה להתחיל ממנה, ואחר כך נראה איך אנחנו משתכללים. אין בעיה.